שלום חברים, כאן שגית חדד. בסרטון הזה אני רוצה להכיר לכם את הספרייה החינוכית של קנווה. לאחרונה קנווה יצרה ספרייה חינוכית עשירה בתוכן, ויותר מהתוכן הקיים שיש בקנווה, היא מאפשרת לנו ליצור בעצמנו קורסים או יחידות הוראה בצורה קצת שונה ויותר מאורגנת, שעושה לנו את החיים הרבה יותר קלים. רגע לפני שנתחיל, אם אתם מורים, אני רוצה להזמין אתכם להצטרף לקבוצת הפייסבוק קהילת קנווה למורים, שבה תוכלו לקבל טיפים, לשאול שאלות, לחלוק תוצרים ולקבל רעיונות לשימוש בכיתות שלכם. בתיאור שמתחת לסרטון יש קישור לקבוצה. ועכשיו בואו נתחיל. אז בואו נראה איך נראית הספרייה, ובהמשך נראה איך אנחנו יוצרים יחידות תוכן בעצמנו. את הספרייה אנחנו נוכל לראות כשהממשק שלנו הוא באנגלית, כי בממשק בעברית המגוון הרבה יותר מצומצם וקשה למצוא את התוכן בקלות. בדף הבית אני לוחצת על טמפלייטס, ואם אני אגלול קצת למטה, אני אמצא פה מערכי שיעור בנושאים שונים. תחת Ready to Teach Lessons, אני רואה כאן למשל את מחזור החיים. כשאני לוחצת עליו, אז אני יכולה לראות מה יש בתוך היחידת הוראה הזו. כאן יש לנו איזשהו תקציר על היחידה, ופה בצד ימין אני יכולה לראות מה כוללת היחידה הזו. יש לי פה מצגת ודפי עבודה וקבצים שניתן להדפסה. אם אני לוחצת על אחד הקבצים, אני יכולה לראות בתצוגה מקדימה מה הוא כולל, ולנווט בין השקפים שנמצאים למטה. אני יכולה לעבור לדף עבודה ולראות גם מה הקובץ הזה כולל, איזה דפי עבודה יש בפנים, וכך הלאה. אם אני רוצה להשתמש ביחידה הזו, אני לוחצת על Use this lesson, ואני מגיעה לאזור שבו השיעור נשמר לי בתוך תיקייה בחשבון שלי. כך שאני אוכל אחר כך לחזור לתיקייה הזאת ולצפות בשיעור. אני אראה לכם כשאני אעבור לגרסה בעברית על נושא שאני יצרתי, איך זה נראה וכמה נוח לעבוד עם זה. אם תסתכלו, אז כאן כתוב השיעור, התיאור של השיעור שאפשר לערוך אותו ולכתוב את התיאור שלנו, ומתחת יש את כל המשאבי תוכן של השיעור. ניתן להוסיף משאבים נוספים וניתן להגדיר את סוג המשאב. אנחנו נעבור לעברית ואני אראה לכם את זה בצורה יותר מסודרת, וכמובן אפשר ללחוץ פה על כפתור הפליי ולהתחיל לצפות בשיעור ולנווט בין הקבצים השונים. אני חוזרת בחזרה לדף הבית וחוזרת לתבניות, ואם אני ממשיכה, אז כאן יש דוגמאות של שיעורים נוספים בכל מיני תחומים, וכל אחד מהשיעורים האלה ניתן להשתמש בהם. השיעורים האלה הם באנגלית כמובן, תוכלו לתרגם אותם לעברית. אם אני יורדת למטה, יש לנו כאן משאבי תוכן נוספים לפי שכבות גיל, מפריסקול שזה ילדים צעירים בגן, לילדי גן, כיתה א', כיתה ב' ועד כיתה י"ב. יש לנו פה משאבים לכל הגילאים, ואפשר להיכנס לכל אחד מהם ולראות מה המשאבים האלה כוללים. אם אני ממשיכה לגלול את הדף, יש לנו כאן משאבי תוכן נוספים. אם אני לוחצת פה על Browse Lessons, אני מגיעה למאגר נוסף של יחידות הוראה, כאשר כל יחידת הוראה כאן עוסקת בנושא אחר. בחלק העליון מעל השיעורים אפשר לראות את נושא הקורס. כאן זה לא שיעור אחד, זה קורס שלם, ולצד שם הקורס כתוב לי לאיזה שכבת גיל היחידה הזו מתאימה. מתחת לכותרת יש לנו את השיעורים, השיעור הראשון,
ומה הוא כולל? יש פה מצגת ופעילות ועוד מצגת ועוד פעילות ועוד מצגת. למעשה השיעור הזה כולל כמה שלבים, ואני יכולה לנווט בתוכו, לפתוח את המצגת, לראות מה היא כוללת, לעבור לפעילות וכך הלאה, בדיוק כמו שהראינו קודם. ההבדל בין זה לבין השיעורים שהראיתי קודם זה שפה זה קורס שלם שמורכב מהרבה שיעורים, ומה שהראיתי קודם זה שיעור אחד שיש בתוכו כמה סוגים של משאבי תוכן. אם אני עוברת לשיעור הבא, אז הנה יש לי פה את שיעור מספר 2, וכאן יש את משאבי התוכן של שיעור מספר 2, וגם כאן אפשר לנווט בתוך החומרים ולראות מה הם כוללים. עם החץ אני עוברת לשיעור מספר 3, ואני יכולה לנווט כאן בתוך השיעורים. כל קורס כזה כולל כמה שיעורים, והנה שיעור רביעי, זה השיעור האחרון בתוך הקורס הזה, ואם אנחנו רוצים להשתמש בקורס, אנחנו לוחצים על Use this lesson, ויכולים להיכנס לתוך הקורס ולהתחיל לעבוד בו. יש פה 9 קורסים בינתיים עד כמה שאני זוכרת נכון, וכל קורס מופיע השם שלו כאן, ואנחנו גוללים למטה ויש עוד ועוד קורסים בנושאים שונים. כדאי לבדוק את הקורסים האלה, לראות אם הם מתאימים לכם ולהשתמש בהם כמו שהם, או אפילו לשכתב אותם לנושא אחר שתרצו. אז כך זה נראה באנגלית. בעברית הדברים נראים קצת אחרת. אני אראה לכם איך התוכן נראה בעברית, ואני אראה לכם איך יוצרים שיעור עם משאבי תוכן בעצמכם, וגם איך לוקחים תוכנית מוכנה, מתרגמים אותה לעברית ויוצרים ממנה קורס חדש. אז עכשיו אני עוברת לממשק בעברית, ובואו נראה איך זה מתנהל בעברית. אז הנה עברתי לממשק בעברית, אני עוברת לתבניות, וכאן, כמו שאתם רואים, אין לנו את כל המאגרים האלה שראינו קודם תחת תבניות, אנחנו נמצא אותם תחת הפרויקטים. כשאני לוחצת על פרויקטים, יש לי אפשרות לעיין במשאבים. כשאני לוחצת על זה, אני מקבלת את המשאבים של קנווה. הם לא מופיעים כמו בממשק באנגלית. כאן יש לי שיעורים מוכנים. כשאני אלחץ על זה, אני אגיע למאגר של שיעורים שהם בעצם קבצים נפרדים. זה לא מה שראינו בממשק באנגלית, זה לא דומה אפילו. כדי למצוא את מה שראינו בממשק באנגלית, נצטרך לחפש קצת יותר לעומק. אני חוזרת לדף הבית, לפרויקטים, לוחצת על עיין במשאבים. כאן יש דוגמה לקורס של 10 שיעורים. אם אני לוחצת על הצגת כל השיעורים, אני מגיעה לכאן, ואני יכולה לראות את כל המצגות שכלולות בתוך היחידה הזאת. אבל שימו לב, זה לא אותו קורס שראינו בממשק באנגלית, ששם היו הרבה שיעורים והרבה משאבי תוכן בתוך כל שיעור. כאן כל שיעור זאת מצגת בפני עצמה, ואפשר לעבוד עם המצגת, ומדובר פה בנושא אחד. אם אני חוזרת אחורה, ואני מחפשת את יחידות התוכן שראינו בממשק באנגלית, אני לא רואה אותם כאן. וגם החיפוש לפי קטגוריות שמופיעות כאן מוביל אותי רק לתבניות כפי שאנחנו מכירים, ופשוט סידרו אותם בצורה קצת יותר נעימה לעין. בימים האחרונים גם כל הארגון של התכנים משתנה, וייתכן שמחר תיכנסו לחשבון ואתם תגלו את הסדר קצת אחרת. זה הכל. אם אהבתם את הסרטון, לחצו על לייק והירשמו לערוץ, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. להתראות בינתיים.